מי לא מכיר את מצעד הגאווה בתל אביב? חגיגה ססגונית, מסעיות עמוסות, דגלים, אנשים בלבוש מינימלי, מוזיקה חזקה ותיירים רבים. לאחרונה התקיים גם בירושלים מצעד הגאווה. שם פחות חגגו את הגוף והמיניות. עם זאת, נתנו מקום לקולות השונים בקהילה. אנחנו בירושלים מנסים לשים דגש דווקא על הצרכים של החלשים בקהילה הלהטבקית. זה התבטא גם במצעד היום, מבחינת הנועמים, מבחינת התוכן. ההבדלים בין המצעדים בירושלים ובתל אביב מתחילים כבר בתהליך הפקתם. אם עיריית תל אביב רואה במצעד אירוע עירוני מרכזי ומתוקצב אותו היא משווקת, עיריית ירושלים אינה מוכנה מיוזמתה אפילו לקשט את העיר בדגלים. יש נכונות מסוימת מצד העירייה לעזור לקהילה הגאה בירושלים, אבל אין מה להשוות את זה בכלל למה שקורה בתל אביב. אם אנחנו מדברים על הדגלול, אז אנחנו לא זוכים למימון לדגלול העיר כמו בעיריית תל אביב. ובדרך כלל זה נעשה יום, ביום ש, השנה הם הקדימו לעשות את זה יומיים לפני, אבל את הכסף בשביל זה אנחנו היינו צריכים לגייס בעצמנו.